3. אני הגעתי לפרנקים יוקרה. אני בשוק. אני בשוק. אני בשוק. אני לא מאמינה. חגיגה. יש לנו פה חגיגה יוקרה 4. יוקרה 4 ישתנה כבר, יש. זה לא קל להגיע ליוקרה. רק אומרת. זה קשה. אומייגאד. אני לא מאמינה שאני אשכרה הגעתי ליוקרה איתו. אני אשכרה הגעתי ליוקרה. מאיזה? עם פרנק. אני בשוק. לא, נשבעת לכם, אני בשוק. יא, 7 יהלומים. טוב. לא נורא. לפחות אני אוכל לקנות פעם הבאה משהו. אבל מי זה יהיה הדמות החדשה שלו? הדמות החדשה, הבן של קנג'י וקיז. מי זה יהיה? אני שכחתי. טוב, אני רוצה לעלות עם עוד מישהו שמאוד קרוב ליוקרה, שזה אמז. הכי קרובה ליוקרה אמז. אבל הכי קל לעלות זה את זאתי, סופיה. אני הכי אוהבת אותה. והיא כבר ליוקרה 1, אז למה שלא נעלה אותה ליוקרה 2? אז נעשה חלק 4. ביי.